יש שאלה גדולה מאוד על ה... למעשה על העניין של פורים, על השם של פורים. כל חג, על מה הוא נקרא? בדרך כלל, על השם הניסים, הישועות שהיה לעם ישראל. פורים, על מה הוא נקרא? על שם הפור. פורים על שם הפור. שתי קושיות יש פה. דבר ראשון, הפור, מי תל תפור? מה נתל תפור? וכל זה, זה גרם לגזרה, להשמיד, להרוג ולאבד. דבר נוסף, זה נקודה מאוד מעניינת, המילה פור, באיזה שפה זאת? בלשון שלה אנחנו קוראים גורל. זה פרסית, זה מילה פרסית. זאת אומרת, פורים זה בעצם, זה גם על שם הגורל שהטיל המן, וגם על שם, בכלל זה מילה פרסית. מה עכשיו, למה הנביאים תקנו? וכל הימים האלה, ימי פורים, על שם הפור, זה נביאים. זה מתקנת נביאים. למה הנביאים קראו לזה על שם הפור? הרבה שואלים את השאלה הזאת. כתוב בספרים, ובעל התניא קצת מרחיב בזה, אומר יסוד מאוד גדול בזה. בכלל, מה זה נקרא גורל? מה זה המושג הזה, גורל? אנחנו מוצאים בכמה מקומות את העניין של הגורל. בתורה, בתנך, או בהיסטוריה של עם ישראל, הנחלאות של השבטים, ישוע בן נון ידע את זה על פי הגורל. הסוד השעירים של יום הכיפורים, לברר איזה שעיר לקדושה ואיזה שעיר לעבודה זרה, זה גם כן היה בסוד הגורל. והכהן הגדול כידוע היה מטיל גורל כדי לדעת. והגורל הנוסף שאנחנו רוצים זה הגורל של המן. אז בעל התניא שואל, בכלל מה זה העניין של גורל? הרי הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, חנן אותנו חוכמה, בינה ודעת. שיהיה לכל דבר ודבר, יהיה לו את המהלך שלו, את ההבנה שלו, את השיקולים שלו, כמו שזה כל התורה. כל החיים שלנו, יש של כל דבר ודבר, יש שאלות הלכתיות, יש שאלות השקפתיות. אנחנו מטילים גורל על השאלות ההלכתיות? הרי כל התורה זה בעצם, כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא זה לחשוב. זה הכל זה מחשבה. הקדוש ברוך הוא אומר, נתתי לכם כוח לחשוב. אני רוצה שתשתמשו בו. פה אין מחשבה. זו מטילים גורל ו... המסביר בעל התניא שבמקומות, יש מקומות שההנהגה, הרצון של הקדוש ברוך הוא נמשך ממקום כל כך גבוה שהשכל האנושי, אפילו של חכמים ונביאים, לא יכול להגיע למקום הזה. במקום שהשכל האנושי לא יכול לדעת את זה, מצד סודות ההנהגה והבריאה, שם זה המקומות של הגורל, והגורל בעצם מגלה את מה שאנחנו לא יכולים לדעת. מהו הרצון של הקדוש ברוך הוא? והרצון של הבחינה של הגורל זה לגלות את רצונו של הקדוש ברוך הוא במקום שאין אנחנו יכולים לדעת את זה. סודות הנחלאות של ארץ ישראל אי אפשר לדעת, יש סיבה למה. סוד השעירים, אנחנו לא יכולים לדעת את זה. צריך לעלות למקום יותר גבוה מהדעת האנושית. בלשון המקובלים זה נקרא להגיע לכתר העליון, רשע דלא התיידע. העיקר זה בחינות רוחניות שאנחנו לא יכולים לגלות. כל המהלך עם המן היה חייב לגלות גילוי מהמקום שנקרא הכתר והגורל. מהכתר ועל ידי גורל שזה יתגלה. למה? מכיוון שכתרוג המן היה כל כך גדול על עם ישראל, הגמרא אומרת, אין לך בעל ליש נבישה, לשון הרע כמו המן. הכתרוג של המן, חז"ל אומרים, זה היה למטה ולמעלה. זה לא פה עכשיו שהוא דיבר עם אחשוורוש. זה כל השיחה עם אחשוורוש, זה מגלה משהו, הסמך ממק, הוא, השורש שלו, כתרג לנו למעלה. לכן אי אפשר היה לבטל את גזירת המן, את הכתרוג של המן, רק בסוד הגורל. מה המן? למה המן כל כך מקטרג על עם ישראל? מה הנקודה שהוא מקטרג עלינו? הגמרא אומרת שהוא היה, הוא אמר שי ופאי. זה ראשי תיבות. כתוב בראשונים, שבת היום פסח היום. מה זאת אומרת? מה הוא אמר שבת היום פסח היום? הוא אומר לאחשוורוש, וזה הסמך מי מקטרג למעלה. מה הם אומרים? שבת? והם אוהבים את השבת, הם מתענגים בשבת. אז הם מתענגים בשבת. מה זה, יש בזה קדושה? המן אומר, זה קדושה? לך תראה איך הם אוכלים. כל היום רק אוכלים ושותים, והם אומרים, זה לשם שמיים. זה לשם שמיים? פסח, לא רק זה. ביום שישי, הוא אומר למלך, ביום שישי הם אומרים שאין להם הרבה זמן לעבוד, כי הם צריכים להכין את השבת. ביום ראשון הם מתאוששים מהשבת. בשבת הם בטח לא עובדים. כבר שלושה ימי עבודה הם ביטלו לך, אחשוורוש. בפסח, בכלל, שבועיים לפני פסח הם מנקים את הבית. הם לא יכולים לעבוד בעבודות המלך, הם כבר לא בעולם הזה. וכל זה הם טוענים שזה לשם שמיים.
אמן מקטרג לא על העבירות שלנו, אמן מקטרג על המצוות שלנו. זה גודל הנחש שטוען שהמצוות שלנו זה לא לשם שמיים. והוא אומר, תשמע, הוא בא, אומר לקדוש ברוך הוא, זה שהם יושבים בשבת ואוכלים, אתה ראית איך הם אוכלים את החמין ואת זה, מה אתה רוצה להגיד? זה לשם שמיים? זה שבת האבות שלהם. לא פשוט לבטל את זה. זה לא פשוט לבטל את הטענות של המן. ברגע שהקליפה, הסמך מהם, המן, מקטרגים עלינו שהמצוות שלנו זה לא לשם שמיים, מה צריך לגלות? שהעבירות שלנו זה אפילו לשם שמיים. לא רק שהמצוות שלנו לשם שמיים, שאפילו העבירות שלנו לשם שמיים. זה היסוד שמרדכי ואסתר היו צריכים לעשות גוון של עבירות בכל זה. כדי לגלות לקדוש ברוך הוא, הוא אומר שהמצוות שלנו לשם שמיים, אנחנו נגלה לך שגם העבירות שלנו לשם שמיים. וכשהקדוש ברוך הוא רואה את זה, שקדוש ברוך הוא רואה את זה, מיד הכל מתהפך לרחמים אינסופים על עם ישראל. אז הגורל, זה כתוב במדרש, הגורל זה, מה הוא הטיל גורל? על מה הוא הטיל גורל? אמן. מה הייתה מחשבתו? כשיש כזה מושג, כל זה, מה הזמן הנכון להשמיד, להרוג ולאבד? הוא אומר, אני רוצה לאבד את עם ישראל. אמן, זה המחשבה שלו. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אומר לאמן, אתה רוצה עכשיו להטיל גורל? לאבד, להשמיד, להרוג, לאבד את כל עם ישראל? כל מה שבראתי, כל הבריאה, זה רק בשביל עם ישראל. אתה עכשיו לא נלחם על עם ישראל. על מה אתה נלחם? על תכלית כל הבריאה. אתה בא עכשיו בעצם להרוס ולהחריב את כל שורשי הבריאה. וזה שהקדוש ברוך הוא, זה כתוב, זה שהקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה, אך ורק בשבילנו, ואנחנו בעצם העצמות והרצון הראשון בבריאת העולם, אי אפשר להשיג את ההשגה הזאת. מישהו יכול להסביר למה עם ישראל זה שורש כל הבריאה? לכן הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, עם סגולה. סגולה שזה לא, אי אפשר להבין את זה. אף אי אפשר להבין לעולם, פה בעולם הזה על כל פנים, אי אפשר להבין איך נשמות ישראל עלו במחשבה לפני כל הבריאה, וכל הבריאה הייתה רק בשביל נשמות ישראל. אז אם אתה בא, הכוונה שלך להשמיד, להרוג או לאבד, איזה נקודה הוא מעורר למעלה? את הרצון העצמי הראשון בכל בריאת העולם. אתה בא להילחם איתו. זה, אף אחד לא יכול להבין את הנקודה הזאת. לכן היה ירד האור האלוקי, השכל האלוקי, ממקום שאנחנו לא יכולים להבין אותו, שהקדוש ברוך הוא אומר, בעצם טוען טענה. אתה רוצה להשמיד את עם ישראל. אתה תקיים את עם ישראל. הגזרה שלך רק תהפוך, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים. מהם הבסוניהם? למה? כי נגעת בעצמות הרצון של הקדוש ברוך הוא, ברצון הראשון של הבריאה. לכן המקום הזה לא יכול לרדת ולהתגלות בעולם מצד שום שכל אנושי. אף אחד לא יכול לפעול את זה. לכן זה ירד בגורל. והגורל, שורש הגורל זה שמגלה שגם אם ירד גזרה לעולם דרך הגורל, תדע לך מה תחליט כל הגזרה? לברור חג חדש לעם ישראל, שפע חדש, אור חדש, כי אי אפשר לפגוע בשורש של עם ישראל. לכן חז"ל אומרים, קראו לימים האלה ימי פורים, שהכל נמשך מסוד הגורל. עכשיו למה בלשון פרסית ולא בלשון הקודש? זה נקרא ככה, כדי לגלות שגם הלשונות אקום והתרבויות של אקום, בשורש העליון זה רק בשביל עם ישראל. ודווקא זה יהפוך את הכל לגילויים הכי גדולים, שעם ישראל בכלל היה צריך להפוך את זה. זה הנקודה של הסוד הגורל.